פתח תקווה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. כל הדברי תורה, כל השיעור תורה, כל ההתארגנות היום, כל מה שנגיד היום, יהיה לעילוי נשמת מרת האימא, הסבתא, הדודה, מי שהיא לא תהיה, למי שנמצא כאן, לעילוי נשמתה של שושנה, בת סלימה, הקדוש ברוך הוא יניח נשמתה בגן עדן עליון, אמן ואמן. קהל קדוש, נושא שאני מרבה לדבר עליו, ודווקא היום, אחרי שאלות שנשאלתי לגבי הנושא הזה, דווקא היום קצת אני רוצה לפתוח בפניכם כמה שאלות בנושא הזה. מי שמכיר את השיעורים שלי, אז אני מרבה לדבר על כיבוד הורים. אני מרבה לדבר על מה הערך של אבא ואמא. ולא רק בחייהם, אלא גם במותם. ולצערי, לצערי, לצערי, באמת אני אומר את זה, לצערי, אני פוגש אנשים יום-יום, כל יום, רוב היום. אני חי את הסיפורים של אנשים, וכל פעם אני מזדעזע מחדש מכמה ילדים יכולים לזלזל בהורים. מכמה ילדים איבדו כבוד מה זה אבא ואמא. באמת אני אומר לכם, אני אלי חדד כפר עליו, הוא אהוב ליבי, אליהו, אני אוהב אותו אהבת נפש. הוא שומע את כל השיעורים שלי בלופים. אין שבוע שאני לא מחדש או נותן שיעור תורה על כיבוד הורים. כן, גם על כיבוד ילדים. גם הלך להיות אבא ואמא טובים. לצערי בדור הזה גם איבדנו את ההורים הטובים ששכחו להיות הורים. מביאים ילדים ולא דואגים להם, למה הבאת אותם? אתה מביא ילדים וזורק אותם, למה הבאת אותם? אתה מביא עוד ילדים ולא נותן להם חום ואהבה, למה הבאת אותם? אתה מביא ילדים ונוסע לאיזה מקום לראות עולם ואתה משאיר אותם בבית לא לראות כלום, למה הבאת אותם? אני מרבה לדבר על כל מה שקשור להורים וילדים, במיוחד ששבוע שעבר ביום כזה הייתי בווינה בשיעור על עניין של יחסים בין הורים לילדים, לילדים להורים, והיה שיעור מאוד מרגש. אבל באמת אני רוצה להגיד לכם משהו שאני חושב שהגענו לשפל המדרגה, באמת ביום כזה, דווקא ביום כזה, שאני פוגש סיטואציות, מדבר עם אנשים שבוכים ואומרים לי, אני מצטער שהבאתי ילדים, אני מצטער שהם נולדו. כאילו מה, בשביל מה הבאתי אותם? שאם ככה יצערו אותי? אני עומל בשבילהם, עובד בשבילהם, עושה בשבילהם. מה, ככה מגיע לי שיום אחד יזרקו אותי? שיום אחד ככה יזלזלו בי? טוב, תגיד, הוא אומר, אתה יודע מה? מלא ניחא רבנו. מלא לא הייתי מגדל אותם, מלא לא הייתי משקיע בהם, מלא לא הייתי נותן להם, מלא הייתי זורק אותם, סתם מביא אותם, הרי לא חוכמה להביא ילדים. יש כאלה מלא שהלכו, עשו את המעשה והיא נכנסה להיריון והפילו, כי זה בלי כוונה. יש הרבה סיטואציות בלי כוונה. יש אנשים עם כוונה, עם רצון, גידלו, נתנו, עשו. הוא אומר, מלא לא, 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 לא נתתי. מלא לא עשיתי, אני מבין. אבל הרב, הייתי שם שבוע, לפני שבועיים בפתח תקווה דרשתי דרשה פה, בעיר שלכם. עולם הפוך ראיתי. דרשה שהגיעה לאלפים על אלפים. שיש אנשים ש-22 שנה נשואים, רוצים להביא ילדים, לא הולך להם, לא מקבלים. ויש כאלה, הם מקבלים ילדים ומפילים. או מקבלים ילדים וזורקים אותם בחוץ, שיגדלו בין האנשים הרעים. ויש אנשים מצד שני רוצים ילדים ואין להם. אתה רואה עולם הפוך. אבא שזורק ילדים, הם רודפים אחריו, אבא, אנחנו רוצים אותך בחזרה בכל מחיר. למרות ששבע שנים נעלמת, היית עם איזה גויה בלוס אנג'לס. ומצד שני אתה רואה אבא שנתן הכל הילדים, הם זורקים אותו כאילו לא היה שם בחיים. איך? עולם הפוך. אתם יודעים, נשאלתי שאלה להלכה. הרי יש הלכה בשולחן ערוך על הלכות גזל. כן, ויש לנו בעשרת הדיברות, כתוב לנו לא תגנוב. לא תחמוד, כן. מה זה לא תגנוב? לגנוב זה לא רק לקחת משהו לשים בכיס בסופרמרקט, זה לגנוב. יש עוד לא תגנוב. מה זה לא תגנוב? לא תגנוב דעת רעך. אל תגנוב דעת הבריות. זאת אומרת, אל תשקר אותם ותשלה אותם במילים. אל תגנוב את דעתם. אל תגיד לו, אחי, אני מעורך 2 מיליון, תעשה איתי עסקה, אני... ואתה אין לך אתה גונב את דעתו, הוא חושב שאתה יש לך. זה אסור, זה דעת הבריות. ונשאלתי שאלה לגבי דעת הבריות, גניבת דעת הבריות. אבל דווקא בעניין של כיבוד הורים, תראו איזו שאלה שנשאלתי, שהיא כאבה לי כאב עצום, באמת, אני אומר לכם את זה בתור אבא שעומד פה, הבן שלי פה איתי, הבן שלי השני באוטו, ברוך השם זכיתי שבביתי זה לא כך, אבל אני שומע את זה ואני כואב את זה. תראה איזו שאלה שנשאלתי. יש אח קטן ששומע את השיעורים שלי, פה לא מרחוק מהאזור שלכם, הוא מכור לשיעורים שלי, ברוך השם.
יש לו אח גדול, זקן, מבוגר, אח הקטן, בן 40, האח הגדול שלו הם בהפרש של 20 שנה. האח הגדול שלו בן 67. והאח הזה בן 67, יש לו 3 ילדים. והוא נתן הכל לילדים. הכל מהכל. עזר להם לבתים, עזר להם לחתונות, עזר להם לרכבים, עזר להם בחיים, הלך התקין להם דברים בבית, הלך סידר להם הכל, הוא אומר, היה אבא במשרה מלאה. ויום אחד, האבא הזה נפל קצת למשכב, בן 65, קיבל אירוע לב, אחר כך היה לו עוד פעם איזה אירוע לב ב-66, והוא כבר לא יכל לקום, לא יכל לעמוד. הבן אדם במשך 8 חודשים, לא, כבר לא מתפקד. אתם לא רוצים לנחש כמה פעמים הילדים היו אצלו בבית? כמה? פעם אחת. תאמין לי, זה נראה כאילו אתה מכיר את הסיפור יותר טוב ממני. פעם אחת. פעם אחת. הם עושים לו שיחת וידאו, לצאת ידי חובה. הם עושים איתו שיחות כדי להגיד, טוב, אני דיברתי עם אבא. הם טוענים שאין להם זמן, הם עובדים. עכשיו האח שלו, הקטן ששומע את השיעורים שלי, בא ושאל אותי שאלה, האם מותר שהאבא הזה ישקר את הילדים שלו ויגיד להם שיש לו סכומי כסף גדולים, מוחבאים, ואפילו יפברק איזושהי אסמכתא מאיזה בנק שיש לו שם מיליונים, כדי שאולי, לא אולי, כמעט בטוח, הם יבואו ויחזרו להיות בקרבו של אבא. כי אבא אחרי 2 אירועי לב, לא אירוע אחד, 2 אירועים, כנראה שהשלישי בדרך ושלישי זה גלידה, אולי המתוק יצא משם וישאר לנו כסף. האם מותר להגיד שאבא יאמר לילדים שלו כדי שלא יעזבו אותו, האם מותר לו לשקר שיש לו כספים מוחבאים? כן או לא, זו השאלה שנשאלתי. הרי אסור לשקר. וגניבת דעת הבריות אסורה. זאת אומרת, אתה גם גונב, גם גוזל, גם שקר. כל העבירות ששנואות אצל הקדוש ברוך הוא אתה עושה. שלום בית מוצר. שלום בית זה בין גבר לאישה. וגם, לא לשקר, יש דברים שמים, זה לא נכנס לזה להלכה. האם מותר שאבא ישקר על ילדיו כדי שיחזרו לבקר אותו? אבל זה שקר, גמור, אין שום... אולי יש לו 50,000 שקל, 100,000 שקל, לא יודע. איך? פיקוח נפש? אוקיי, אני מקבל את התשובה, אני לא אומר שזה נכון או לא, אני מקבל את התשובה. אבל יש רעיון, הערך שקיבלו דורים הוא יותר ערך מהערך של השקר. אז אולי מותר בהקשר הזה כי הם יותר מוכבים מהתורה ל... אין ערך יותר גדול מקיבלו דורים, אין. אין, שתבינו, אין בשר ודם בעולם, שתדעו את זה. אין בשר ודם בעולם, אני רוצה שתדעו כולם. אני יודע שרובכם יודעים, כולכם, אנשים מבוגרים, יש עם מי לדבר פה, זה לא, סליחה שאני, אני הדור הצעיר, הוא הרוב הדור שבאים את יד השיעורים, אבל הדור הצעיר הוא דור שקצת איבד את הערך מה זה אבא ואמא. הם קצת איבדו את המשמעות, אצל המבוגרים פה אבא ואמא זה היה אלוקים. אצל הצעירים פה זה נהיה כרטיס אשראי מהלך. משתמשים באבא 24/7, ואפילו לא שואלים אם קשה לו או מה נשמע, תאמינו לי, סליחה שאני... לא הרוב, לא כולם. אבל לצערי בדור הזה רובם, איך אני... יש לי איזה מוסר יומי שאני הולך להוציא אותו היום, מחר, אז במוסר היומי אני מביא, העבר שלנו זה חבדהו וחבדהו וחבדהו, חבד בני אדם. ההווה שלנו זה חבדהו וחשדהו. עוד יומיים זה יהיה חשדהו וחשדהו וחשדהו, כי כבר אין פה שום כבוד לבני אדם. מחילה שאני אומר את זה. מחילה שאני נשמע כזה פסימי ולא אופטימי. אבל עם מה שאני רואה יום יום, ההורים נהיו סמרטוטי רצפה. ההורים נהיו רק צד אחד, כמו one way ticket. נוסעים לצד אחד ואין מי שיחזיר אותך. בושה וחרפה. בושה אחת גדולה. ובאמת אני אומר לכם, לא כדי לפגוע, אם מישהו פה נפגע עם מה שאני אומר, או שיצא או שיחכה שאני אצא. כי זו האמת לצערי. שאליה הגענו, ואני לא נהנה להגיד אותה. אני פשוט רואה את הזוועה הזאת שאין כבוד להורים. כאילו זה זוג סמרטוטים. זה, בוינה, זה הזוג הכי יקר בעולם. הכי יקר שיש בעולם. לא משנה מי הם. במיוחד אם יש אבא שמוסר עליך נפש. אמא שמוסרת נפש ולא עוזבת אותך. אמא שחצוף אחד אמר לי, תגיד לי מה אני, זה נורמלי? כל שעתיים מתקשרת אליי, היא נורמלית? איך אני לא התעצבן עליה? אמרתי, לך התעצבן.
עם העין שלך, את העצבן, צריך את העין להוציא לך. אתה יכול להתעצבן, יא חצוף. כל שעתיים מציקה לי. וואלה, עד שנסע לאיזה טיול, כל שעה, איפה אתה? מה אתה אכלת? אומר, עד שהתפטרנו ממנה ונסע לטייל, לא עזבה אותנו. אמרתי, חצוף אתה. אתה היית צריך אמא שזורקת ילדים. זה מה היית צריך. אמא דואגת לא מעריכים. אמא דואגת זה נהיה מציק. אתה מבין איזה אבסורד הגענו? היום אמאות דואגות לעצמם, דואגות רק לעצמם. אז יש לך אמא שדואגת לא מוערך, אבל תדעו לכם, כלל ביהדות, אדם מעריך רק שהוא מאבד. אדם מתגעגע ומתחיל לבכות רק שאין. אדם בא לו פתאום שיחזור מה שהיה, שכבר מה שהיה לא יחזור יותר. כי טבע האדם רע, הוא מעריך רק שהוא מאבד. שיש לו, הוא לא מעריך. הוא צריך להעריך, אבל הוא לא מעריך. מתי הוא יעריך? שהוא יאבד. טבע רע. אז להלכה, גם דנו בזה בכולל, להלכה מותר לאבא לשקר את ילדיו. למה? כי מכיוון ההלכה וגם מכיוון המוסר, אומרת הגמרא הקדושה ומביא השולחן ערוך, שילדים חייבים בכיבוד הוריהם. אז האבא לא רק שמשקר, האבא גם עושה מצווה לילד, שבמקום להוציא אותו רשע, ארור, הוא יישאר רשע קטן. אם אתה לא בא לבקר את האבא, אתה בגדר רשע ארור, כפוי טובה, אדם רע, אדם נצלן, אדם שלקח הלוואה ולא החזיר. אומר הרב שמולביץ' אומר, ארור מכה רעהו בסתר. מי הוא? מי שאבא שלו נתן לו חיים ואחרי הגב של אבא שלו מלכלך עליו. מכה אותו מאחורי הגב שלו. אבא לא עשה לי מספיק, יא חצוף. לווה, רשע ולא ישלם. מי הוא? בן לאבא, אומרת הגמרא. אמא לביתה, מה זה? לווה רשע, מי זה לווה רשע? כל החיים נתנו לך. לווה רשע ולא ישלם. אתה לא רוצה להחזיר? טוב, אתה לא יכול להחזיר את המיליונים שהשקעתי בך. את הגן, את הצהרון, את הפועלטון, את מה לא? את הקייטנות, את הבגדים. מיליונים שמתי עליך. טוב, אתה לא יכול להחזיר לי. תתייחס אליי בכבוד. תהיה איתי ברגעים... טוב, אתה לא איתי ברגעים הטובים, ברגעים הקשים שלי. ברגעים שאני צריך אותך. כל החיים הזעתי למענך. אתה עכשיו שיש לך כוח, אתה יכול לראות אותי עוד מזיע? אומרת הגמרא, היה גוי אחד שהיה, היה מנגב זעתו של אביו מפניו. גוי! אני מכיר אנשים מוסלמים. הוא רואה את אבא שלו מזיע, הוא מנגב לו את הזע עם הידיים, מנשק לו את הזע. היום ילדים נותנים לאבא להזיע. זה לא בושה וחרפה. ואין שום בית ספר במדינה החילונית הזו, החולנית הזו, שמלמד אותנו מה זה אבא ואמא. היום מלמדים אותנו מה זה אבא ואבא. שאבא, אומרת הגמרא, מותר לו אלי לשקר לבניו על מנת שלא יהיו בגדר רשעים ארורים. בגדר לווה רשע ולא ישלם. מותר לו לשקר, להגיד לו, בני, יש לי פה 17 מיליון, פה 16 מיליון, פה קבור, כעזוב. לא רזתי לפתוח בפניך, אני פותח בפניכם, אומר לכם, יש לי את המיליונים האלה, בעזרת השם תראו, גם יש לי את החשבון בנק שלי, שאני אפטר, אני אחי עוד 30-40 שנה. אתם לא חייבים לבוא גם. מספיק לי שתי פעם בחצי שנה תבואו, כפרה עליכם, זה בסדר. אל תהיה שקוף. פעם בטלפון זה בסדר, אתם עובדים, אתם מפרנסים. ואני כל החיים עבדתי קשה. שאני אפטר, אל תריבו על הכסף, בבקשה. זה שלושתכם שווה בשווה, בסדר? ואם רוצה תיגמר לי, אבל זה מה שישאר. בסדר, חיים שלי, זהו. מי, אבא, מה פתאום? מה, אבא? פתאום תורת ילדים. מה, כל יום בא לאבא, אני קרוב לאבא, אני מת על אבא. אני אקח את אבא, אבא, בוא נשא, אבא, בוא, אבא, בוא נשא, אומר את הגמרא, עכשיו הם מכבדים את אבא שלהם. אינטרסנטים, אבל זה מותר להלכה לשקר להם. עד כדי כך. סליחה שאני אומר לכם, אני יודע שאתם לא כאלה, פתח תקווה אוהבים שלי, אני בטוח שאתם לא כאלה. אבל יש לי איזה בחור שאני מכיר אותו שאומר, שקורא לאבא שלו איציק. איציק. ממתי ילד קורא לאביו בשמו? אבא זה לא חבר, אבא זה לא איציק, בטח לא שפיציק. אבא זה אבא. אבא זה ערך עליון ואת עלית על כולנה. אנשים סומכים על חברים במקום לסמוך על אבא שלו. חבר ימחור אותך, אבא לא. פצ'ה
תשאל כל בחור, אם אי פעם יצא איזה מישהו שילשין עליו, מסר אותו למס הכנסה, או שנכנס לבית משפט בתור עד מדינה, האחרון שנכנס להיות כזה זה אבא שלך. הראשונים זה החברים הכי קרובים שלך. אפילו האחים שלך, אבל לא אבא שלך. אותו השארת האחרון. אותו קברת בחייו. אותו ציירת על הימים שהוא שימח אותך. איבדנו את זה. אני יודע שאתם מבוגרים, תגידו, וואלה, מה שהוא אומר, אני יודע, הוא לא מחדש לי, צודקים, אבל בבית שיראו אותי, שומעים אותי הרבה צעירים שאולי התעוררו, שלהבין שאבא זה לא חבר. אבא יכול להיות חבר שלך, אבל הוא לא חבר שלך. הוא אבא שלך. זה שזכית שהוא כמו חבר איתך, זכית מה שאולי 90% לא זוכים, אם לא יותר. אבל זה לא אומר שאתה יכול לזלזל בו, שאתה יכול לפגוע בו, שאתה יכול להוריד ממנו, שאתה יכול חס שלום לדרוך עליו. גמרא בקידושין, אבא ואמא שווה הקדוש ברוך הוא, שלושה שותפים לו לאדם, אביו, אמו והקדוש ברוך הוא. יש, איך קוראים לך אבאלה? משה בן אסתר ומרדכי. אתה איש מתוק. אני מאוד מצטער שאתה עומד עם המצלמה ככה ומתעייף. הייתי עושה את זה במקומך מהכבוד לאדם מבוגר. ואם אתה מתעייף מזה, אולי תן איזה צעיר לעשות את זה בשבילך. אני פשוט לא רוצה שתתעייף בגללי, בסדר? אז הכבוד הוא לי, ואני רוצה למסור לך ממני ככה את אהבתי לכל המבוגרים כמוך, ואני רוצה להגיד לך מה שאני אומר בהרבה שיעורים שלי. בגלל שאתה משתתף בשיעור שלי, ואתה ילד טוב, אתה משתתף, ישתבח שמו לעד. השם ייתן לך אריכות ימים באהבה. אמן מאוד. אני רוצה להגיד לך משהו שאני מקדיש אותו לך, אבל כמובן לכל הקהל, ואני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי. אתה יודע מה הראיה? שהאהבה של ההורים היא עזה לילדים. סוכת אבלים. בסוכת אבלים אין הבדל. לא תמצא בשום סוכת אבלים שום הבדל. כל הסוכות אבלים, אותם מנהגים, אותם מלאכות, לא יודע איזה עדה אתם, אבל יהודים אנחנו. אנחנו נוהגים באותם מנהגים. כל אבל יושב על הקרקע. חולצתו קרועה. כל המנחמים יושבים כדרך כל הארץ. וכמובן אם יש דברי תורה, אז זה לא יהיה אדם רשע מרושע. זה יהיה מישהו שהוא מדבר דברי תורה. כי אין הכפירה מעלה את הנשמה, אלא הקדושה והתורה מעלה את הנשמה. אדם שרוצה לעשות משהו לעילוי נשמת, הוא עושה תורה, מצוות ומעשים טובים. לכן שאדם שומר שבת, אז הוא אומר, אני שומר את השבת, קיבלתי לעילוי נשמת אבא שלי. ושהוא מקבל על עצמו שמירת נגיעה, אז הוא אומר, אני מקבל את זה לעילוי נשמת אבא שלי. ושהיא מקבלת על עצמה מקווה, אז היא אומרת לעילוי נשמת אמא שלי. וכל מצווה וכל שיעור תורה וכל דבר טוב ומעשה טוב הוא לעילוי נשמת. כי תורה, מצוות ומעשים טובים מעלים נשמתו של האדם. אבל אין אדם נורמלי, אפילו חולני או חילוני, כן? שהיה אומר על חילול שבת לעילוי נשמת. אולי זה חרוז. אבל לא ראיתי מישהו חס לאוטו בשבת ואומר, הרני, מניע את רכבי בשבת לעילוי נשמת אבא שלי. וום וום, אין דבר כזה. או שהרני בא לגויה, קריסטינה, למען נשמתה של אמא שלי. טוטוטום, אין דבר כזה. למה? כל נפש יהודית, כל נשמה של יהודי יודעים. תורה, מצוות ומעשים טובים מעלים. עבירות מורידות. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. איפה שלא היית בכל השנים שלך, אבאלה, ואני בטוח שהיית בהרבה סוכות אבלים, וכיבדת הרבה אנשים, כי יש מצווה ביהדות לנחם אבלים. זו מצווה מאוד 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 יקרה. תודה, אהוב שלי, תודה. תודה רבה לך. אני אגיד מה שאני אומר את זה בשיעורים שלי, ואני אגיד את זה ככה למענך. האם יש הבדל בסוכות אבלים? חושב אחרת, האם הלכה למעשה, ראית הבדל בסוכות אבלים? כן, תרידי מה ההבדל. מה? לא, שלמה המלך, מה שאתה אומר צדיק שלי, כתוב בקהלת זין בית. ככה כתוב, טוב ללכת אל בית האבל מאל בית משתה, כי זה סוף כל האדם, ואחר ייתן אל ליבו, קהלת זין בית. כולנו הולכים לבית האבל, לנחם אבלים, וטוב. בית האבל מבית משתה. דרך אגב, אתה יודע למה? אתה יודע למה? למה טוב סוכת אבלים מחפלה, או אירוע, או חתונה, או בר מצווה, או מסיבה? למה עדיף סוכת אבלים, אתה יודע?
היית מאמין ש-840 פירושים לפסוק קהלת זין בית יש? רוצה לשמוע אחד מהם? למענך. אומר שלמה המלך, ילד שנכנס לפה בסוכת אבלים בן 12, והוא שומע על תורה, מצוות, מעשים טובים, אחי, ייתן אל ליבו, ילד בן 12, רוצה לחזור בתשובה, רוצה להיות צדיק, רוצה, לומד פה מוסר. כי מה מלמדים בסוכת אבלים? תורה. במיוחד שעל הורים וילדים, יש פה רגישות. אז ילד בן 12, מה קורה? נפתח לו הלב, הוא רוצה להתקדש. אבל בחפלה, בן 70, שעוד שעתיים נופל לו הפוני באופן אוטומטי, בחפלה בן 70, מה בטוח? שהחיים רק מתחילים. בן 12 פה יודע שהחיים נגמרים. בחפלה, בשמחה, במשתה, בן 70 חושב שהם רק מתחילים. זה ההבדל. יודע מה עוד ההבדל? ההבדל השני זה שפה, אם אני ואתה באנו כועסים אחד על השני, אויבים, חס ושלום. פה סוכת אבלים, נפתח הלב, אחי, עזוב מה היה, תן יד, נגמר. אויבים באבלים נהיים אוהבים. אבל אוהבים במשתה, נהיים אויבים. מהסדלה, מהשמחה, הוא טעה איתי, פלאק, פאק. אחים, שלח! איך? הייתם אוהבים. בסדלה נהיים אויבים. בחפלה נהיים אויבים. יודע מה עוד הבדל? שלפה אין אדם יכול להגיד, אחי, אני יודע שאיבדת אבא, אני לא יכול להגיע השבוע, בשבעה הבאה אני אבוא. אבל באירוע, בבית משתה אפשר להגיד, אחי, בחתונה של הבן שלך אני לא אספיק, אני אתן לך מעטפם, אבל בברית בעזרת השם של הנכד אני אהיה. שמחה אפשר לדחות. אבלות, אתה לא יכול, זה נגמר. וההבדל האחרון, יודע מה הוא? לפחות להיום, כשאנחנו נכנסים לפה, אז בכניסה, נגיד אם הייתי בא עם אשתי, אז הייתי נכנס לפה, היא הייתה הולכת לשבת עם העזרת נשים הצדיקות. אז נכון, בכניסה, באנו ביחד, בכניסה נפרדנו. אמנם אנחנו נשב בנפרד, אנחנו נעמוד בנפרד, אנחנו נוכל בנפרד, נשתה בנפרד, גם נשמע בנפרד, אבל נצא ביחד. בבית משתה אנחנו באים ביחד, יושבים ביחד, עומדים ביחד, רוקדים ביחד, אוכלים ביחד, שותים ביחד, יוצאים בנפרד. לא, אמרתי על הביחד, הקדשתי את הביחד, אבאלה. מרוב הביחד, הביחד, נהיה ערבוביה ונהיה מטבוחה אחת שלמה, השתבח שם עולד. ואז מגיע המרדומה וגם הצבע של אדם בסוף, השתבח שם עולד. אז בסוכת אבלים, יש הבדל או אין הבדל בין סוכות האבלים? מה ההבדל? תגיד לי, אבא, זה בשבילך אני תחם, בשבילך אני אומר את זה. האם יש הבדל? תגיד לי מהו. הצבע של היוטה. הצבע של היוטה. אדם חושב אחרת בבית האבל. אדם חושב אחרת בבית האבל. אני אחדד את השאלה, אני אחדד. עכשיו אתה תצא מכאן, מסוכת האבלים הזו, לסוכת אבלים בהמשך הרחוב. ממש שני בניינים מכאן. האם יש הבדל בהלכות בסוכות האבלים? יש הבדל במה שקורה בסוכת האבל? יש הבדל? האם ראית אבל לא עם חולצה קרועה? לא יודע. האם ראית אבל שלא יושב על הרצפה? יכול להיות, אבל מבחינת ההלכה, אבל על הרצפה, חולצתו קרועה. למה הוא על הרצפה? יושב קרוב למת שהוא קבר. קרוב, זה הקרקע. הקרקע מתחתה הנפטר, והוא יושב כמה שקרוב לנפטר. ולמה חולצתו קרועה? כי החולצה קרועה כנגד הלב של האדם, שמשהו מהלב נקרא לו. ולמה גם היא קרועה? כי את החולצה אחרי השיבה לא מחזירים לגוף. כמו הנפטר, הוא לא יחזור, עד ביאת משיח. בסדר, זה קצת סימנים להלכה. עכשיו, האם אתה ראית שלא בכל סוכות האבלים יש כזה? יש הבדל בכלל? תגיד לי מה. אני אומר שאין הבדל, אני לא יודע, אני יש תורה. אתה אומר, יש סוכת אבלים של משוגעים שמדברים שם על פוליטיקה. אבל בגמרא שלנו לא היה פוליטיקה, ברוך השם. לא היה ימין ושמאל, היה או אוהב יהודים או שונא יהודים, כמו היום. גם היום אין ימין ושמאל, תאמין לי. הכל חרטה, ימין זה שמאל, שמאל זה ימין. תאמין לי, מה שיש היום זה אהבה לתורה או שנאה לתורה, זה מה יש היום. תאמין לי. תגיד לי עכשיו אתה. אין הבדל בין סוכת האבלים. אתם רוצים להגיד לי אולי יש הבדל, אולי אתם ככה? אין הבדל, נכון? אומר המדרש, יש הבדל. אחד קטן,
שלא שמנו לב אליו, אבל הוא ההבדל הכי גדול בסוכות האבלים. הוא אומר, ההבדל בסוכת האבלים, אין הבדל, הכל אותו דבר. לא מציתי הבדל בם, מה הם נוהגים, הם נוהגים, אבל הבדל אחד מציתי. אומר, בסוכת אבלים אחת שהייתי, שם היה בן שקבר אבא. שם הוא בכה ביום ראשון, הפסיק ביום השני, ביום השלישי כבר לא בכה. ברביעי צחק, בחמישי דחקות, בשישי חיכה לקום בשביעי. בשביעי שהוא קם, הוא חיכה כבר לשלושים, להתגלח, להסתפר, לראות, לחבס, לגעץ, לחזור לחיים. וככה הוא חזר לבלות, לבילויים, אבל לא בפרסיה. לא נעים, מה יגידו אנשים? בשנה שהוא עשה השכרה, מיד אחרי השנה שנגמרה, הוא כבר חזר בפרסיה לעוף באוויר. וככה הגיעו השנתיים, פחות השכרות, פחות מניינים, פחות, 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 נשכחו ההורים. אומר, זה סוכת אבלים ראשונה. יש סוכת אבלים שנייה, אין הבדל. הכל אותו דבר. אבל הבדל אחד כן יהיה שם. שם בסוכת האבלים השנייה היה אבא שקבר את הבן שלו. ושם היה דמעות ביום הראשון, דמעות ביום השני, דמעות בשלישי, דמעות בשביעי, דמעות בחודש, דמעות בשנה, דמעות בשנתיים, דמעות בשלוש, דמעות בעשר שנים, דמעות בעשרים. עד שאומר רבי בגמ"א במדרש אומר, וזה אתה חוזר אני מבית העלמין, ומעיד אני בחיי, אחרי 70 שנה, שלא פסקה דמעתו של האבא, אשר קבר בנו לפני 70 שנה. בן שקובר אבא, מפסיק לבכות אחרי 3 ימים, נזכר בו מדי פעמים בכלל. אבל אבא שקובר בן, לא מפסיק לבכות, ולא חוזר לחיות. כי האהבה שאוהבים הורים את הילדים, ילדים לא אוהבים גם אחד את ההורים, תאמינו לי. וזה כואב, אבל זו המציאות לצערי בדורנו. לכן שיש מישהו שבא לך למות עליו, תמות על אבא ואמא שלך. אל תמות לי על החברים שלך. כי בגללה מה שבטוח, אתה עוד תמות. אבל יש אחד שהחיה אותך כל החיים, וזה אבא ואמא שלך. כמה צריך להחזיק בדבר הקדוש הזה ולא לעזוב אותו. כל הדורים שלכם חיים. אל תענו אותם בעין, אלא תנו להם ליהנות בהי. תאמינו לי. יש אנשים שמחכים שההורים שלהם יהיו זקנים כדי לטפל בהם. ואני מכיר כאלה שההורים שלו בריאים, והוא מטפל בהם, והוא משמח אותם. אמרתי בשיעור שלי בתל מונדלי, לא ייתכן שאנשים פה יחכו לגיל זקנה של אבא לטפל בהם. אתה יודע מה, כבר בדור שלנו, זה גם טוב. לפחות מטפלים בהורים האלה. למה היום הגענו לדור שכבר ההורים, גם אין מי שיטפל בהם. וגם אלה שמטפלים בהם הפיליפינים, או באיזה בתי אבות, לך תדע איך מתעללים בהם. תאמין לי. אתה יודע מה, אני לא רוצה לשפוט אף אדם, אבל אני בז למי ששולח את ההורים שלו לבתי אבות או למטפלים חיצוניים, אני בז לו. תסלחו לי, אותי לא גידל לא פיליפיני ולא שבשנקו האוקראיני, ואני לא גדלתי בבית יתומים. אז תבוא חצוף אחד פה ויגיד לי, כי היה לך הורים, אז למה בית יתומים? נכון, ולאבא שלי יש בן, הוא לא אב שקול, אז למה שאני לא אטפל בו? לא, אל תשכח, יש לנו ילדים, עבודה, רבנו. למה, לאבא שלי לא הייתה עבודה? אתה עוד עובד בשביל עצמך, ועל הדרך קצת טפל באבא שלך. אבא שלך עבד רק בשבילך, וטיפל בך. אתה חצוף. חצופים. דור של חוצפה יסגה. אמרתי את זה עכשיו באיזה שיעור שלי בווינה. מאיפה הראיה? אומר אלקנה לחנה, טוב לך אני מעשרה בנים. למה? 10 ילדים, אני ואת נגדל אותם, ניתן להם את החיים, נלך נעבוד בשביל 10, נלביש אותם, נקלח אותם, נלך לקופת חולים, נשלח אותם לגנים, נזיע בשבילהם, בו זמנית נגדל את כל 10. אבל אלה שנגיע לגיל זקנה יריבו עלינו, של מי התור מחר? אוי, לדור הזה שהגיע למצב הזה, שאנשים פה מתווכחים ורבים, שבוע שעבר אני שמרתי. שבוע הבא, תור שלך. אתה עוד תפקיע לימים שיכולת ולא שמרת. כי זה לא חברים, זה הורים שלך. קהל קדוש, פתח תקווה. קודם כל, אליהו, המזמין. אני קודם כל רוצה להודות לך שזיכית אותי להגיע לפתח תקווה כאן היום.
זיכית אותי זכות גדולה, ואני מקווה שאחרים מרגישים גם כלפיי, שגם בשבילם הייתה איזה זכות קטנה. אותי, לי זה זכות גדולה לעמוד מולכם. הלוואי שגם לכם הייתה זכות אפילו קטנה שעמדתי פה ודיברתי על משהו, שבתור הורים אנחנו מבינים כמה כאב יש להורים שלא מקבלים יחס הוגן מהילדים. ואלה שמקבלים יחס הוגן וטוב מהילדים, זכו, זה כנראה לא בשבילהם. אבל הדור הבא, הדור שגודל, דור העתיד, דור ההווה לצערי, אין להם ערך לאבא ואמא. אבא ואמא בשבילהם זה משהו קטן ערך. אבל אם תראו, כלי יקר כותב על ערך אב, הוא אומר שמילה בנויה משתי אותיות. אות אחת זה עדיין אות, זה לא מילה. לבנות מילה בונים משתי אותיות מינימום. אומר, המילה הכי קטנה בגימטריה, אין מילה שהיא א-א, א', א'. המילה הכי קטנה בגימטריה זה א', ב', זה אב. ואם תעשה מילה משלוש אותיות, אז המילה הכי קטנה בגימטריה, אין מילה כזאת, א-א-א. יש מילה שנקראת אבא. נכון, אומר הכלי יקר, ערכם במספרים קטן, אך ערכם ומהותם גדול. כמה שהוא קטן, הוא הדבר הכי גדול. אם אחרי הדרשה הזאת לא הבנו את זה, אני לא יודע אם אי פעם נבין. אבל אני בטוח שפה כולם הבינו את זה, במיוחד המבוגרים שקיימו את זה. אני אגיד לך משהו שלא חשבתי שאני אגיד אותו בשיעור הזה פה היום, אבל אני, אליהו מתוק, מאמין שאליהו שמח במה שאני מדבר פה, כן? אני מקווה לפחות. איך השיעור, בסדר? אז אני רוצה להגיד משהו שמקווה שזה המקום הנכון, ואף אחד פה לא ייפגע, אבל אין מה לי, אני לא מתכוון לפגוע, אני שוב מתנצל לפני. אני רוצה להגיד לך עובדה שאני מרגיש אותה על החיים שלי. אנחנו נהיינו אנשים מאוד רעים. אנחנו הפכנו להיות אנשים מאוד שדואגים לעצמנו וכבר לא לאחרים. הפכנו להיות אנשים אפתיים, אנשים לא נחמדים. אנשים שלא עושים טוב אחד לשני. אני אומר לך, פעם זה היה מובן מאליו. תראה, הדירות של פעם, הדלתות היו פתוחים. המזגן היה מהרוח והאוויר שנכנס מהשכן אליך הביתה. לא היינו מעזים להיכנס לבית של החבר לגנוב לו לשכן. היום יש אנשים גרים באותה קומה ולא מכירים מזה השכנים שלהם. והם מצוידים בכל ההבטחה שיש בעולם. אם זה מצלמות ואם זה מנעולים. ועדיין פורצים. ופעם היה פתוח ולא נגעו אחד לשני. תקשיב, אנחנו הגענו לכזה דור תת מוסרי, שפעם ילד היה מתבייש לעשן ליד אבא שלו. והיום מורים, אבא ובן עושים ג'וינטים ביחד. פעם ילדה הייתה מתביישת להיראות חשופה או לא לבושה. והיום אם היא לבושה, זה בושה. אני רוצה להגיד לכם משהו ככה לסיום, לפני שאני ככה מסיים. היה לי איתכם 40 דקות מתוקות. אני יודע שיהיה פה קצת עריכה בגלל הרעשים והדברים של הדיבורים באמצע, אבל אני אחרי 40 דקות האלה רוצה להגיד לכם רק דבר אחד. ואחרי 40 דקות האלה להגיד לכם דבר אחד מהלב. אני בדרך כלל בהזכרה לא מדבר יותר מחצי שעה, או בשבעה. אבל 40 דקות האלה היה לי מתוקות כי ראיתי את האינטראקציה עם הקהל, ראיתי את ה... אמנם אני בלי משקפיים, אבל אני מזהה תנועות. והגברת שעכשיו עומדת שם, כל השיעור עניינה עם הראש כן. וזה בשבילי בתור אחד שדורש, אם אחד מקבל ומבין, כל היתר זה בונוס. אני רוצה להגיד לכם משהו ככה, רגע לפני שאני יוצא ומסיים. היום נהיינו אנשים ששופטים אחד את השני. אנשים שדנים אחד את השני. אנשים שפוסלים אחד את השני. אנשים שמביישים אחד את השני. ואני רוצה להגיד לך משהו, לצערי יש כאלה שעושים את זה גם לשם שמיים. לבייש ולשרוף אחד את השני. לפני שבודקים, לפני שמבררים. קודם כל הורסים, אחרי זה מנסים לבנות. אבל אתה יודע, הבית שהחרבת אותו, אי אפשר לבנות אותו. צריך לבנות חדש. ולבנות חדש זה יקר. עם ישראל זה עם מיוחד. אבל היום אני מסתכל עלינו, מסתכל שאני יוצא החוצה רגע מהבית, מכותלי ביתי. ואני אומר לך, אנחנו הגענו לכאלה זוועות מוסריות, לכאלה זוועות בערכים. שאיבדנו את המוסר והערכים שלנו. הערכים הפשוטים של יהודי שעושה כבוד לאדם זקן, לאדם מבוגר, לא מתחצף אליו, בטח לא מכה אותו. אנחנו קיבלנו מכות, כי לא עזרנו לזקן להרים שקיות של קניות.
מכות בידיים קיבלנו, כי לא עזרנו לזקנים להרים קניות לבית. והיום הצעירים מכים את הזקנים כדי לקנות סמים. זה לא תת מוסר, זה תת מוסר וערכים. זה גועל נפש אחד גדול. שבכביש אם אתה מבוגר, קצת נוסע לאט כי הוא מבוגר, אז הצעיר חותך אותו, עוצר לו ומקפקף אותו בלי שום בושה. זה תת מוסר. וזה לסיכום אני רוצה להגיד לכם שלצערי, סלש שמחתי, כמה כיף שעדיין יש אנשים כמו אליהו, שמזמינים שיעורי תורה שבהם עדיין אנחנו מדברים על דברים נורמטיביים, שפויים, ערכים, מוסריים. כי בכל מקום שתלמד דבר שהוא לא תורני, לא תמצא שם שום דבר מוסרי וערכי. כי מה שמלמדים היום זה הכל, רק לא להיות בן אדם טוב או טוב יותר. הילדים שלנו היום בבית הספר יודעים הכל, אנגלית, ספרות, מתמטיקה, הנדסה, חוגה ומחוגה. אבל שיעור אחד בשבוע, פעם אחת בשבוע, לא אמרתי הרבה, ללמד אותם מה זה אבא ואמא, מה זה כבוד האדם, מה זה כבוד הבריות, מה זה לא לגזול, מה זה לכבד את המבוגר, מה זה ללכת לנחם אדם שנפטר לו אבא או קרוב, מה זה לבקר חולים. אין שיעור כזה בשום בית ספר חולני. אין שום שיעור דרשה כזאת לילדים. הם גודלים נטו על תחרות, תחרות. מי יפה יותר? מי טוב יותר? מי יש לו יותר לייקים? תחרות, תחרות. מי יצליח יותר? מי המקצוע? מי מקום ראשון? היו צריכים לעשות מקום ראשון במוסר, בהתנהגות, לא במבחן מי קיבל יותר. זה לא מעניין. אתה יכול לקבל 70 והוא 90. אז הוא קצת יותר חכם. אבל הקדוש ברוך הוא לא מחפש חכמים. הוא מחפש אנשים. הקדוש ברוך הוא מחפש אנשים עם לב. אנשים עם ענווה, עם פשטות, עם כבוד לבריות, עם אכפתיות. פעם היינו רואים אדם נופל, בואי נה פתח תקווה, היינו מרימים אותו אליהו. היום רואים אדם נופל, מצלמים את זה ושולחים את זה בטיק טוק. ראינו אנשים רבים, היינו מפרידים, מוכנים לקבל בוקס לפנים, רק אל תריבו. היום מוציא סרטון, מעלה לייב. תראו, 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 תפריד. לא, ההפך, אני אבייש את שניהם. ואת זה לצערי, סלש שמחתי, לומדים רק במקומות האלה, איפה שהוזמנתי להיות כאן היום. אני מקווה שנעמתי לכם. אני מקווה שלמדנו, או שחידדנו את מה שרובנו כאן יודעים. ואני מקווה שניצא מכאן יותר מחוזקים, יותר מכובדים, יותר מכבדים, ובמיוחד לכבד את הזוג הורים, את ההורים, את אבא ואמא בחיים. אין כמוהם, אין מחליף להם. ואין מי שאוהב אותנו יותר מהם. אם מישהו לא מבין את זה, או לא מרגיש את זה מהורים שלו, אחד אני מבקש ממנו מחילה, כנראה שהוא לא זכה. ואם הוא לא זכה, שיזכה את הילדים שלו. שהוא לא יהיה כמו הורים שלו. אם הם היו רעים אליו, שיהיה טוב לילדים שלו. ואם היו לו הורים טובים, שיעשה להם כבוד בחיים. וימשיך את השושלת להיות טוב לילדים שיבואו אחריו. פתח תקווה, תודה שהייתם, נשארתם, שמעתם. האמת שהזעה שלי פה הייתה שווה כל טיפה וטיפה. אני מודה לכם. השם יוסיף עליכם וישלים לכם עד סוף העולם. ברוכים תהיו. אליהו מתוק שלי, ברוך תהיה. כל השיעור הזה מוקדש במלואות 30 יום לפטירתה של עטרת ראשנו. כל השיעורי תורה, כל הברכות, כל המאכלים, כל מה שהיה כאן, מוקדש לעילוי נשמת שושנה נזת גזלם, בת סלימה ועובד זיכרונם לברכה. אליהו ברוך תהיה. תודה שהזמנת אותי. ירבו כמוך. שמעלים נשמת קרוביהם, שתהיה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.